שאני אקח אותך לאיזה חודש ואחר כך אני אזרוק אותך. אפשר חשבון בבקשה? ובואו תכירו עוד ליצן אחד שמנסה להשתלב בחברה. לא. אוי, בובי, נכון. מה קורה איתך? אתה לא עושה כלום, אתה דורך במקום וכולם רצים קדימה ואתה תישאר בסוף לבד. איזה מקום? לאן בדיוק אני אמור לרצות להגיע? Thank you for your interest, young man. I believe that fate has brought us here and we should be together, babe. כאילו מכניס את כל החיים שלי לפרופורציה. כמה שיותר חוויות, הרי בגיל הזה הדבר היחידי שנשאר לך זה ממילא החוויות של הדברים המטורפים שעשית כשהיית צעיר. לא צפויה הבחורה הזאת. אני לא מסוגל איתה, יורקת אותי, נו. תגידי לי, מה, את בגרת? מי סיפר לי על לחיות את החיים, על להשתגע? מה אתה רוצה לעשות לי, גדול? דפוק לגמרי, משנה לשנה, מרגיש שאני יודע פחות ופחות. אין באמת, הקצב הזה בגיל 30? כלום אני לא יודע.